זה גיא, וזו המשפחה של גיא. למשפחה של גיא יש המון הוצאות. משכנתה, ביטוחים, מיסים, בנקים, פנסיה. איך גיא יבין בנושאים אלו אם מעולם לא למדו אותו? מסקרי שוק בפריסה ארצית גילינו ש8 מכל 10 אנשים מודים שאינם מבינים מספיק בהוצאות הפיננסיות של משפחתם. בדיוק בשביל זה הומצא פרקטי, מיזם חינוך פיננסי ראשון מסוגו בישראל. פרקטי עוסק רק במה שאתם חייבים לדעת, ממה להיזהר ואיך להציל את הכסף שלכם. משתתפים בהדרכה חד פעמית של 4 שעות בנושא פיננסי שתבחרו. ולנוחיותכם ישנם כ-15 מרכזי פרקטי בפריסה ארצית. ההדרכות נכתבו על ידי טובי המוחות בענף. לאחר ההדרכה, מומחי פרקטי ישבו איתכם אחד על אחד וינתחו את מצבכם האישי, תוך מתן טיפים שמבטיחים חיסכון רב. בפגישה, תחשפו לסימולטור שפיתחנו להשוואת מחירים בלחיצת כפתור. נשווה את כל החברות בשוק עם כל המוצרים הפיננסיים בשבילכם. מה שנותר לכם לעשות הוא להשתמש בהבנה הפיננסית ובכלים הפרקטיים שקיבלתם כדי להתחיל לחסוך מהיום. אנחנו בפרקטי מתחייבים לתת לכם את הזווית הרחבה והניטרלית ביותר בשוק. יש לנו אינטרס אחד, הידע והחיסכון שלכם. אתם כבר לא יכולים להרשות לעצמכם לא להבין. תעשו למשפחה שלכם טובה וקחו אחריות על הכסף שלכם. המשפחה שלכם תודה לכם, אתם תודו לפרקטי. להצטרפות לפרקטי ועוד מידע על המיזם לחצו כאן.